לכן, ככל הנראה, לא התחבר לצלילים הללו, ואפילו רעש מקבל משמעות חדשה למשמע מוזיקת הדאף מטל. אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שסצנת המטל בארץ מאוד מפותחת, והיא עושה עלייה לאצבע הגליל. יש סצנה מאוד גדולה במרכז הארץ, אפילו בחיפה, והחלטנו שגם לקריית שמונה מגיע. וההפקה לקחה די הרבה זמן, אנחנו כבר כמעט חודשיים עובדים על הפרויקט הזה. ולאט לאט הצלחנו להרים הכל מאפס. הרמנו פסטיבל מטל פה בקריה, החלטנו לפרגן לעיר, וזהו. והבאנו להקוד, ויהיה קהל, ופיצוצים. בסוף השבוע האחרון התקבצו חובבי מוזיקת מטל מכל הארץ באולם ההופעות בבית ונקובר בקריית שמונה, על מנת לקחת חלק בפסטיבל ראשון מסוגו בגליל, שהמשתתפים, המפיקים ואפילו הלהקות, כולם נערים. פעילות יזומה במיוחד, שכל הפעילות הייתה ביוזמה של הנערים, והתפקיד שלנו לתת להם מענה בסופו של דבר. ואני מקווה שזה יצליח, ואנחנו נוכל לפתוח פה איזשהו דף של פעילות רצופה, ביחד עם עוד נערים שהצטרפו. ביקשו מאיתנו בהתחלה להרים 1,000 להקות צעירות, לאט לאט מרוב שהתאספו לנו כל כך הרבה להקות שרצו להופיע בפרויקט הזה, שבסופו של דבר הפכנו את זה לפסטיבל. כרגע אנחנו עומדים על 6 להקות שונות מכל הארץ, להקות מנתניה, כרמיאל, קריית שמונה. אנחנו פה במתנס מופיעים פעם ראשונה בצפון, פעם ראשונה שלנו בקריית שמונה, ואני חייב לציין שכל פה, התנאים פה ממש מעולים, פשוט נותנים לנו אירוח מצוין, נותנים לנו במה מצוינת, מקום גדול, מארחים אותנו טוב, בוא נגיד ככה. מה אתם עושים פה? באנו פשוט לראות הופעה, פשוט יום טוב. מה נראה לך? פאקינג מטל! משהו אומר. חובבי מטל? רואים עלינו, לא? מה אתם עושים במוזיקה? מה? מה אתם עושים במטל? מה לא? זה התמונה הגדולה וסורם לך. זהו, זה הכל, כל הריגוש, כל האדרנלין שיוצא מזה. מרצליה, באת עד לקריית שמונה? כן, בהחלט. אני חבר טוב של יותם מלהקת רדיוס, ווואלה, אמרתי לא יזיק לי קצת מטל כבד. בסופו של יום, הערב הוכתר כהצלחה בזכות עשרות המשתתפים שהגיעו לפסטיבל, ובעתיד הקרוב ייתכן כי לובשי השחורים הלומי צעקות הגרולינג ישובו ליהנות מהופעות רוק כבד בגליל. אני מאוד מקווה שזה יהפוך לליין קבוע בעיר הזאת, שנוכל להרים כל 3-4 חודשים הפקה דומה, ואפילו יותר גדולה. אם יבוא קהל ואם נצליח, נוכל להזמין להקות יותר גדולות, ציוד יותר טוב, מקום יותר גדול, אבל זה ייקח זמן. אנחנו בקריית שמונה נוער מדהים, עם יכולות מדהימות. אנחנו נדע לקחת את היכולות שלהם ולהעצים אותם ביחד עם השותפים שלנו.